I heard the one the Alice back in 52 lying awake until in June and you know you. If I was young I didn't stop you coming through. They took the credit for your second symphony, rewritten by machine and new technology. Yeah, now I understand the problems you can see. Oh, ah, ah. You meet your children. Oh, ah, ah. What did you tell them? Video kill the radio star. Video kill the radio star. In my mind and in my car, we can't rewind, we've gone too far. You are a radio star. You are a radio star. Video kill the radio star. Video kill the radio star. In my mind and in my car, we can't rewind, we've gone too far. איזה יופי, איזה יופי. שלום. מה שמך? קוראים לי פאדי זריק. כן. בן 23. מאיפה אתה? מכפר אלאבון. ובחרת לשיר את זה? מדהים. תודה. מה אתה עושה בחיים? סיימתי לימודי שפה גרמנית בגרמניה ומתחיל לימודי רפואה. איזה יופי. שמע, השיר עצמו, הבחירה היא מקסימה של הבאגלס, שזה טרבור הורן, שהוא המפיק הכי גדול כמעט בעולם. אני עבדתי גם איתו ביחד, והוא אדם מקסים, אני איתו עד היום בחברות. והשיר הזה פתח את ה-MTV אי פעם, שאומר שהלך המגיש רדיו, הגיע המגיש של הוידאו, וזה הייתה המהפך של ה-90s שהגיע ה-MTV לעולם, וזה מקסים. נורא כיפי שאתה פה, הביצוע מקסים והעיבוד מקסים ושר זה מקסים. אבל אני רוצה רק להגיד משהו. אני מבינה למה אביב הסתובב, אני שמחה שהסתובב, אבל היו לך המון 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 אי דיוקים מהתרגשות או מזה שאתה עוד לא שולט בכלי שלך, וזה חשוב לעבוד על זה, שלא יהיה כל כך הרבה צילים שם ליד. אבל חוץ מזה אני ממש שמחה שהוא הסתובב. תודה. מה השירים בערבית, אתה רוצה גם? אני שר בערבית ובגרמנית גם. אוקיי, אוקיי. רגע, ובעברית אתה שר? פחות. יופי. הביצוע לא היה לי טוב בעיניי, אבל מעניין אותי מאוד איך הצבע שלך בערבית. אתה יכול לשיר לנו משהו בערבית? כן, אני יכול. תשאיר לך, יאללה, יאללה. غفلت عين قلبي مال على طول سهرت عيوني وداب عيوني من مسؤول مين بحبك وبغاري ويلي من الغيري شعلت النار من نظرة صغيري لو عقلي طار مش قصة كبيرة لا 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 هي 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 لا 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 هي هي سلامي وعبتك سلامي مبسوط لا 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 هذا يوفي سوبر مترجم ותגיד לי איך אתה במעוואלים בערבית? גם פחות. כן, אני שומעת שפחות. זה לא הצד החזק שלו. כמו העברית. מה אתה יותר, זמר או רופא? מה כאילו יותר בוער בך? שניהם. שניהם? כן, ביחד. איזה כיף, יאללה. טוב לי רופא. טוב לי רופא תמיד. ו... בהצלחה. מה סלאמי. איזה מלך. איזה יופי, איזה כיף. חמוד. לא, אין יותר אשכנזי ממך. אין דברים כאלה. אין יותר אשכנזי ממך.
בהצלחה. בלי מצופק עיניי מרגיש ככה, פתח של תקווה. חדי, נרגעת? צריכה להגיד לך, ברוך הבא לדבוי. אני מרגיש שזה הזמן שלי. ככה שרים בערבית. שמעו, כן, וזכותו, לא? לנסוע לאירופה קצת ולחזור.